פיני, אל תפחד, תנסה להזיז אותו מצד לצד. לפחות תיקח את הניסיון, כן? כשהוא בא אליך, זרוק לו את הראש למטה. כשהוא בא אליך, זרוק לו את הראש למטה. פיני, אתה יכול. פיני, אם הוא בא אליך, זרוק לו את הראש למטה. אם הוא בא אליך, זרוק לו את הראש למטה. שים את הראש שלך בצד שלו, בצד שמאל שלך. את הראש שלך בצד שמאל שלך. פיני, תנסה להוריד לו את הראש למטה. לך אחורה ותוריד לו את הראש למטה, כמו שאתה מוריד את הגי. לך אחורה ותוריד לו את הראש למטה, פיני. כן, כן. אותו דבר, אחורה תוריד לו את הראש למטה. אם הוא הולך קדימה, ראש למטה. אם הוא הולך אחורה, אתה הולך לרגל. פיני, אל תעצור, אל תעצור. חוף אותו ולך לרגל, או ראש למטה. קדימה, פיני. כמה שניות? יאללה פיני. פרינו, תחוף, תחוף לו את הראש. תחוף אותו קדימה. תחוף אותו קדימה. תחוף אותו קדימה. לך אחורה ותחוף אותו קדימה. פיני, תסובב את יד שמאל שלך ותפוס לו את תפוס לו את היד שלו, את המפרק, בדיוק, בדיוק. תסובב את היד, תפוס לו את המפרק, כן, אותו דבר, אותו דבר, פיני, אותו דבר, אל תעצור באמצע. הוא יותר לחוץ ממך, פיני, הוא לחוץ. אל תפחד, הוא לחוץ. עוד דקה, פיני. עוד דקה, עוד דקה. פיני, תנסה למשלוח את היד באמדוק, בדיוק, בדיוק.
פיני, כניסה אחת. פיני, פיני, 30 שניות, כניסה אחת, זה מה שאתה צריך. רק כניסה אחת. כן? אמדרג. פיני, תנסה לטטא אותו, תנסה לטטא אותו, כן? מהקרסול, תוריד לו את הראש למטה ותטטא אותו. ראש למטה וטיטול. ראש למטה וטיטול. קדימה פיני.